אני גורה, מי שלא פגש אותי עדיין, שנוכל להראות לכולם שבאמת אפשר לעשות טיול בירושלים בקבוצה, בכיף. בואו נשמור את ההנחיות הכי חמור שאפשר, כי מכאן יכול להיות רק יותר קל. מסכות פנים בכל זמן, ריחוק חברתי כמה שאפשר, גם בכל זמן. ואז נרד גם בקפסולות לסיור עם פנינה מכאן ועד מוסללה. גם בשוק אנחנו נהיה בקפסולות, ואנחנו חושבים שזו דרך מאוד נוחה לטייל בקבוצה עם מישהו, מי זה היה? אמנון נדמה לי, שדיבר איתי קודם על 5 אוטובוסים, אז כן, אפשר. כל אוטובוס כזה יש לו 2 קודקודים נגיד, קבוצות של 15 איש, היום מותר גם עד 50 אגב, לקבוצות תיירותיות. אז אפשר לעשות את זה, ואנחנו נוכיח שאפשר לעשות את זה, ואנחנו מאמינים שאתם רוצים לעבוד ואנחנו רוצים לעבוד, ולכן אפשר לעשות את זה ביחד. הייתי רוצה אולי להגיד עוד מילה אחת על מי שאפשר לנו לעשות את זה. כמובן אברהם, אבל לפני זה מתי ירושלים, המרכז לטיפוח יזמות בירושלים, שיחד עם עיריית ירושלים, משרד ירושלים במורשת והרשות לפיתוח ירושלים, איגמו תקציב קטן מאוד בשביל יזמי תיירות ירושלמים. כל מי שתפגשו איתו כאן היום הוא יזם, והעובדה שבחרו כל היזמים לעבוד ביחד כיד אחת היא זאת שנותנת לנו כוח. ואתם יכולים לשאול כאן את מאמנת הריצה שלנו, שמקיימת עכשיו סיורי ריצה, על המשמעות והכוח שנותן ריצה בקבוצה, ובעצם עבודה בקבוצה. אז אנחנו מאמינים כמו אברהם שהקהילה של ירושלים היא חזקה, ואנחנו גם מאמינים שעכשיו שירושלים היא -80% תיירות נכנסת, זה הזמן להרים קצת את השמיכה ולהסתכל ולראות ולהכיר ולאכול ולהתאהב בירושלים של הירושלמים, שרק אנחנו מכירים הכי טוב מכולם. ברוכים הבאים. אין ספק שתקופה לא פשוטה עברה על כולנו כאן בחודשים האחרונים ועדיין עוברת, ואני חושב שעצם קיום הכנס הזה הוא בעצמו משהו שאנחנו צריכים להתגאות בו. אז אנחנו עכשיו צריכים להמציא את עצמנו בעצם מחדש וללמוד להתאים את עצמנו לתייר הישראלי. החדרים שלנו הם בסיסיים מאוד. בעצם המטרה שלנו היא שהבן אדם לא יהיה בחדר, שהוא יהיה כמה שיותר, אם זה כאן בחייל השיתופי, אם זה בחוץ, מטייל, מסייר. לירושלים, אני חושבת שטיולי הקולינרי הראשונים וטיולי הנשים וטיולי היין והרבה מאוד דברים באו מתוך הנשמה שלי, מתוך מה שאני אוהבת. אחד הדברים, זה התחיל בפעילות ציבורית שלי למען אנשים אורים קרם. פתחנו את הבתים לאוכל אתני, סיפורים אישיים, כמו שליד פה, יש הרבה נשים שמערכות. אז הרבה מאוד דברים מוזמנים להיכנס לאתר שלנו. יש בה כרטיסים שצמודים לשוקולד שנתנו לכם את הפרטים, ונשמח להגשים לכם כל חלום. אז אני מניחה שבטיול הקצרצר שאני עושה לכם ליד בית אחד, אני אגלה סוד מאוד סודי, אז אתם מוזמנים. ביאליק הלך לעולמו בגיל צעיר. נשארה אחריו מניה, אשתו עוד הרבה שנים. גם היא הלכה לעולמה. עדיין בבוידם היו כל הסודות, ויום אחד מנהל הארכיון הלך לעולמו, וכל הסודות והארגזים נפתחו. ומה מצאו שם? שומו שמיים. אז בואו נחזור ל-1903. אחת מהקטסטרופות הגדולות שקורות לעם ישראל בקישינב. ושולחים את הבחור הצעיר הזה, ביאליק היה בן 24, הוא היה גם משורר מאוד ידוע כבר, אבל גם עיתונאי, שולחים אותו לסקר את הזוועות. והוא כותב פואמה מאוד ידועה, בילדות שלנו למדנו אותה, את עיר ההריגה. תיאורים נוראיים, אבל יש שם פסוק שכל השנים לא הבינו מה הוא עושה שם. איך בתוך כל הזוועות האלה הוא יכול היה לראות פריחה? עד שהגיעו לבוידם וגילו את הסוד. אבל יחד איתו מגיעה לשם אישה תמירה, יפה, נשואה, יהודיה מתבוללת, אימא לילדה קטנה בשם לנה, קראו לה אסתר יוסיפיון. היא מוכרת יותר בשם העט שלה שהיא לקחה, עיר היין. היא הייתה ציירת מהוללת, היא גמרה את האקדמיה לאומנות במוסקבה,
גם אישה וגם יהודיה, אנחנו מדברים על שנים שזה עוד לא קרה, באלה העיניים שלהם נפגשות וקורה שם משהו. וניצתה שם אהבה. היא שומעת שהוא עומד לעלות לארץ ישראל, עוזבת את בעלה, לוקחת את הבת הקטנה שלה, עוברת לקומונה פה ברחוב החבשים, יחד עם רחל ינאית, יצחק בן צבי, בורי שץ, מקימה את האקדמיה לאמנות בצלאל, רבת פעלים, המורה לאמנות הראשונה של נחום גוטמן, רק שהגיעו לבוידם של ביאליק, ומוציאים מכתב, המון מכתבים שלה ומכתבים שלו אליה, והיא אומרת לו, ביאליק, אל תרמה את הכוכבים, השמיים הועידו אותנו אחד לשני, אבל כל החברים אומרים לו, דיר בעלה, אתה המשורר הלאומי. אחד השירים שאנחנו הכי אוהבים זה הכניסיני, ותבינו איך זה קשור למקום פה. שרוצה, יכול להסתכל בפלאפון את המילים ולהצטרף אליי. ויש לי עסק של סיורי ריצה בירושלים. אז הסיורי ריצה בדרך כלל זה כ8.5 קילומטרים, כשעה וחצי, שעתיים, ורצים בירושלים בכל החלקים. כשהקימו את הבניין, הרעיון היה להקים את הלב המלאכותי של ירושלים. הרעיון של האדריכל דן איתן, ששנה שעברה קיבל את פרס ישראל באדריכלות, היה לייצר בניין שיעיר. ולכן גם הספירלה, למה הבניין בנוי כספירלה? בגלל שאם אתם לוקחים רחוב ומקפלים אותו לתוך בניין, הוא עשוי כספירלה. עכשיו מאוד קשה להבין מה זה מוסללה עד שלא מגיעים פיזית למקום. ה-DNA שלנו הוא במפגש, באדמה ובחומר. אתם נמצאים בתוך מרחב של חקלאות עירונית, לדוגמה. זאת אומרת, יש פה משהו כמו 10 פתרונות לאנשים שגרים בעיר, איך מגדלים צמחים, פירות וירקות ו... פרחים וצמחי תבלין. ברוכים הבאים לירושלים. אני יזם תיירות ירושלמי, קוראים לי רובן פילו מחברת יאללה בסטה. ואנחנו בשבילכם פרוסים בכל הארץ עם טיולי קונספט מיוחדים, אבל היום אנחנו בירושלים. הולכים לטעום את שוק מחנה-יהודה ביום ראשון, היום של הארגונים ושמביאים את כל הסחורה לשוק. זה יום מיוחד לטייל בו, מי שמבין זה יום טוב לטייל בו. אז כל מה שאתם רוצים, בכל ישראל אנחנו מציעים, אם זה סיורי גרפיטי, אם זה סיורי אומנות, בעלי מלאכות, קולינריה כמובן, זה היסודות שלנו. אז ברוכים הבאים לירושלים, תודה רבה לכם על הזמן שלכם, שבאתם בתחילת שבוע אחרי שבת, לאכול. צהריים טובים, קוראים לי דודי, למי שככה לא הספיק לשמוע. אנחנו יוצאים לסיור טעימות בשוק. בואו חבר'ה, בואו, כנסו. יש להם כאן תרכובות מיוחדות של חלבה, מוזמנים לטעום, בבקשה. אצלנו בגינה בקריית יובל אנחנו עושים גם אירוח ביתי לארוחות בוקר, צהריים, ערב, אנחנו עושים פריסות בשטח. אנחנו מגיעים, אם אתם מדריכי טיולים, מורי דרך, אנחנו מגיעים לכל מקום, לכל פריסה אפשרית.
סדנאות של בישול ואפייה, סדנאות של בירה. נשמח להכיר. אני מדברת מטיילת החומות, שמקיפה עכשיו את כל העיר העתיקה 360 בכרטיס אחד. אני אשמח מאוד שתבואו ותביאו אלינו את האורחים שלכם בדרך לעיר דוד, או עם הפריסה של ליאת, או עם החוויה של פנינה מדהימה, או עם גיטרה. יש לנו אפשרות גם לארח וגם לעשות, להוריד אתכם מהחומות בסנפלינג, או סתם לספר את כל הסיפור של ירושלים מלמעלה, שזה סיפור מהמם. מעבר לזה שבג"ץ קבע שהדרך הבטוחה בזמן קורונה ללכת היא על החומות, כי אי אפשר להתנגש באנשים אחרים. אז כך שאם אתם רוצים ללכת ולהיות בטוחים שאתם לא לוקחים את הקהל שלכם במקום לא בטוחה, לא בטוח, בג"ץ קבע, הטיילת היא בטוחה. תבואו. אהלן חברים, שמי יוסף, יוסף שפייזר, אני כאן בגלל גורה, ואני ירושלמי 8 דורות בארץ, כותב דוקטורט על ירושלים, מורה דרך, ממש נטוע כאן בשורשים. בעצם מה שאנחנו עושים בחברת Israel to go, אנחנו עושים משהו אחר, אנחנו מוצאים סיורי רגולר לישראלים. כלומר, לא כל הישראלים יכולים לשלם למורה דרך ופרטי ואוטובוס והמיית, הם פשוט יכולים לבוא אלינו, להירשם ובעצם לצאת לסיור. אם זה סיור נגיד קולינרי, מגיע בן אדם, משלם 100 וקצת שקלים ומקבל סיור פלוס ארוחה, הוא בעצם מצטרף לקבוצה ציבורית שאנחנו מצטרפים לעוד אנשים. ואז בן אדם יכול להגיע וזה מגניב לו, כי אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לקהל הישראלי. כל סוכן מקבל עמלה ויש לנו מערכת נורא מתוחכמת, כל מה שהוא צריך זה לשלוח את הלינק ללקוח שלו, הוא מקבל את העמלה מצד אחד, הלקוח מקבל את הכרטיס מצד שני, ושלום לישראל, לא צריכים לדבר איתי, לא צריך שום דבר. אז אני אשמח, מי שרוצה, תוך רגע תבוא אליי אחרי השיחה הזו. אני גם מדריך את הסיור עכשיו, אז אפשר לגשת אליי, ואני אתן לכם את הפרטים. נעשה לינק לכל בן אדם, ומי שרוצה, אפילו דודה שלו רוצה בטעות סיור, אפשר לחבר. תודה רבה, תודה לגורה. שלום, אני אלון, אני מהטמפלרין, הבית הטמפלרי במושבה הגרמנית. אנחנו בעצם bed and breakfast קטן, אין לזה מונח בעברית. בית טמפלרי מקורי שבמשפחה שלי 70 שנה, שהסבנו אותו לארבע יחידות אירוח בסטנדרטים מודרניים, אבל הבית שמר על אופיו ועל מאפייניו ועל המראה שלו מלפני 130 שנה. יש לנו ארבע סוויטות, כל סוויטה חדר שינה וסלון, יכולה לארח משפחה, מטבחון קטן, אנחנו מגישים ארוחת בוקר בריאה, מזינה בחצר, לשולחן, כלומר אין מגבלות כרגע של בופים וכאלה. חוויה ירושלמית אותנטית כזאת של פעם, עם המראה של פעם, ההרגשה של פעם, אבל עם כל הנוחיות של ימינו, במיקום סופר מרכזי במושבה הגרמנית, מרחק הליכה מהעיר העתיקה, רבע שעה משער יפו, וממש מול מתחם התחנה שנזכר כאן, מעבר לכביש ניתן. תודה. אני ארוץ פנימה ואני אציג את עצמי, קוראים לי יעל גודמן, ויש לי עסק של סיורי ריצה בירושלים. אז הרבה אנשים מרימים גבה, מה, לרוץ, וגם הדרכה, ריצה והדרכה, כן, רצים? נכון. אז סיורי ריצה בדרך כלל זה כ8.5 קילומטרים, כשעה וחצי, שעתיים, ורצים בירושלים בכל החלקים שלה, ישן, עתיק, כל התרבויות, כל הדתות, כל מה שיש לירושלים להציע, ובאמת רואים דברים אחרים בריצה שלא רואים במקום רגיל. וזהו, אני פה... ואיזה מבטיחה שנראה כאן? מבטיחה, אבל זה... אז עשיתי את זה כדי לרדת 30 קילו, אז אמרתי צריך להפוך להיות השינוי ולהמשיך עם הריצה וההורדה. אני אגיד מילה גם ברשותכם. שלום, לי קוראים דביר. לא רץ לשום מקום, ממש לא, ממש לא, אבל טיולים בהליכה איטית, אז בשמחה, ולא פחות חשוב מופעי סיפורים על ירושלים. יש לי איזה רקע משפחתי קטן, סורמל, ומי שאתה מכיר זה סבא שלי, אז אני מספר סיפורים שלו, עליו, ובכלל על ירושלים. מאוד מתאים לקבוצות גם גדולות, יכול להגיע גם למאות אנשים בימים קצת יותר טובים והגונים, אבל גם לקבוצות בוטיק, ויכול להיות גם בשטח. אם יש סיור שרוצה לשלב בתוכו איזושהי פעילות של סיפורים, אני יכול להגיע ולחבור לקבוצה שעומדת בסדר גודל של שעה ירושלמית בניחוח של פעם. מוזמנים. שמי ליאור שפירה, אני מנהל שיווק במתחם התחנה הראשונה. היום נפתחת אצלנו תערוכה ייחודית, תערוכת ליאונרדו דה וינצ'י, הסטארטאפיסט הראשון. אוהל של 400 מטר מרובע הוסב להיות אוהל תערוכה. המרחב מחולק ל6 קומפלקסים, ולפי מגבלות הקורונה היו 20 איש בכל קומפלקס. דגמים פיזיים נעים, סרטוטים, ציורים, כל מחלקת הגלריה והאנטומיה מוכנים במיוחד עבורכם. זו חוויה מרתקת לכל המשפחה,
מבוגרים, צעירים כאחד. Thank you.